השאלה בעצם, להסתכל על משוואה כזאת ולהגיד איך לפתור אותה. כשאנחנו מדברים על משוואה כזאת, כאשר ה-y כאן הוא בחזקת m, אם ה-m שווה 0, אז אנחנו יודעים לפתור אותה, זאת משוואה לינארית. אם ה-m שווה 1, גם אז נדע לפתור אותה. אבל מה קורה אם m לא שווה 1 ולא שווה 0? אז המשוואה הזאת נקראת משוואת ברנולי. ועל זה אנחנו רוצים להתעסק כרגע. איך אנחנו פותרים כזאת משוואה? אז הפתרון שלה יעשה דרך חילוק של המשוואה בגורם הזה שנמצא כאן, ב-y בחזקת m. אם אנחנו מחלקים את שני האגפים ב-y בחזקת m, מה שאנחנו מקבלים זה את הדבר הזה. ה-y כאן נעלם, ה-y כאן נעשה ב-1 מינוס m, וה-y tag הופך להיות y tag y בחזקת מינוס m. עכשיו, הרעיון הוא לקחת נעלם ולהציב את y בחזקת 1 מינוס m בנעלם הזה. כלומר, הנה z שווה y בחזקת 1 מינוס m, ואז כשעושים את הדבר הזה, אם אנחנו ניקח ונגזור את הביטוי הזה, אז מה נקבל? גזירה של הביטוי הזה תיתן לנו 1 מינוס m כמקדם כפול y בחזקת 1 מינוס m פחות 1. הפחות 1 יעלים לנו את ה-1 פה ונשאר עם המינוס m. וכפול הנגזרת הפנימית של y כפול y tag. שאם אתם שמים לב מה שכתוב פה, יותר נכון פה, זה מאוד דומה למה שכתוב לנו פה. נכון? רק יש את המקדם 1 מינוס m פה. אז עכשיו ניקח את ה-z הזה ונרכיב אותו למשוואה הזאת. ה-z tag ייכנס לנו כאן, וה-z ייכנס לנו כאן. מה הדבר יביא? הדבר יביא לנו לביטוי הזה. הרכבנו את z tag כאן וכפלנו ב-1 חלקי 1 מינוס m כדי להוריד את המקדם הזה, כדי שבאמת יהיה לנו שוויון. כלומר, כשאנחנו קובלים את z tag בביטוי הזה, מקבלים בדיוק את מה שרשום לנו כאן, ולכן אפשר לרשום את זה. z פשוט רשימו אותו כמו שהוא כאן, ומה קיבלנו פה? אם נחלק במקדם פה, אפשר לומר שקיבלנו פה משוואה לינארית. משוואה לינארית אנחנו יודעים לפתור. בואו נעשה דוגמה. אז הנה לנו משוואה, וכדי שנהפוך אותה לצורה נוחה, בואו נתחיל בחלק ב-x, נניח ש-x לא ב-0. קיבלנו את הביטוי הזה. עכשיו, הנה יש לנו את המבנה בדיוק כמו למשוואת ברנולי שדיברנו עליה. הנה ה-y בחזקת ה-m, ה-y בחזקת m הפעם זה y בחזקת 2. אז כמו שאמרנו, משוואת ברנולי, מחלקים בגורם הזה. בואו נחלק ב-y בריבוע ונקבל את הביטוי הזה. מה אמרנו עכשיו עושים? עכשיו מציבים משתנה. שהמשתנה יהיה שווה ל-y בחזקת מינוס 1. הנה, אז נגדיר. z שווה ל-y בחזקת מינוס 1, ו-z tag שנגזר ממנו זה מינוס 1 כפול y בחזקת מינוס 1 מינוס 1 זה מינוס 2, כפול הנגזרת הפנימית y tag. שימו לב שמה שכתוב פה זה בעצם z tag רק כפול מינוס 1. אז בואו נציף פה מינוס 1 כפול z tag. מינוס 4 חלקי x, y בחזקת מינוס 1 זה בדיוק z, שווה מינוס 6x. והנה, נחלק במינוס 1, קיבלנו את הביטוי הזה, וזאת משוואה לינארית שאנחנו יכולים לפתור, בעזרת גורם אינטגרציה. אז בואו נמצא את z בעזרת גורם אינטגרציה, ונגיע לדבר הזה. אבל מה אמרנו ש-z שווה? z שווה ל-y מינוס 1, או בצורה כללית יותר, z שווה ל-y בחזקת 1 מינוס m. הגענו למסקנה מהו z, ולכן אנחנו יכולים להגיע למסקנה מהו y על ידי זה שנעשה שורש 1 מינוס m על z. במקרה הזה, ה-y בחזקת מינוס 1, אז מה יהיה שווה ה-y? מה שכתוב פה זה בעצם 1 חלקי y, נכון? שווה z, ולכן y שווה ל-1 חלקי z. z, קיבלנו את הדבר הזה, x בריבוע ועוד cx מינוס 4, x בחזקת מינוס 4, ולכן y שווה לנו ל-x בחזקת 4 חלקי x בשישית בעוד c, כן, אם נעשה פה גורם משותף. והנה, הגענו ממשוואת ברנולי, בעזרת הצבה של משתנה, במקום, אחרי שחילקנו ב-y בחזקה שנמצאת כאן, הצבנו במשתנה, הגענו למשוואה לינארית, שאותה ידענו לפתור, מצאנו את z, ומכך הסקנו על y שהוא פתרון המשוואה שלנו, ואם יהיו תנאי התחלה אפשר למצוא גם את c, כלומר אפשר למצוא גם פתרון פרטי אם יהיו תנאי התחלה. בכל אופן, ראינו איך ממשוואת ברנולי
בעזרת הצבא מגיעים למשוואה לינארית ואפשר לפתור את משוואת ברנולי. כמובן, מדובר פה על משוואות דיפרנציאליות מסדר ראשון. תודה רבה לכם, יש תיקונים מהערות הסופות, בבקשה לכתוב. קרדיט לאוניברסיטה הפתוחה, זה תרגיל מהספר, זה הכל.